קושי קושון. הבטחתי ערך דבש שלא הבטחתי. לאן תשים? Business or pleasure? Pleasure. Good luck. אני רוצה למלון. Honeymoon suite. Key to honeymoon suite. Gentlemen. This bed, mini bar, and shower. If you need me, I'm here. לא בדיוק ירח הדבש שחלמתם עליו. לאומי מציע לכם מגוון הלוואות. בחרו הלוואה שמתאימה לכם ותוכלו לצאת לחופשה שרציתם. פרטים בסניפים ובאתר. לאומי איתך.